תתפוס אותו, הכל הולך לך חלק. אז מה כתוב, מה לעשות? קודם כל לשאול עליו את כל השאלות, ומה לעשות? תסביר אתה, ומנסה לקחת כל רעיון ורעיון, ולחקור אותו לעומקו. כתוב, מנסה להוכיח שהוא לא נכון. כן, מנסה להוכיח שהוא לא נכון. מה זה אומר? לפשיטות, קח את מה שכתוב, ותנסה להוכיח שזה לא נכון. נכון. פה העבודה מתחילה. לא פה, נכון, פה העבודה מתחילה. זה העבודה. זאת העבודה, זה כל הרעיון, זה ברור האמת. קח כל דבר שאתה בטוח בו, ותנסה להוכיח שהוא לא נכון. תנסה להוכיח שהוא לא נכון. בהתחלה אתה מבין אותו, ואתה שותה שהוא לא נכון. אה? להוכיח שהוא לא נכון. להוכיח שהוא נכון ולהוכיח... לא, קודם כל תבין אותו. עכשיו אחרי שאתה בטוח שהוא נכון, עכשיו תוכיח שהוא לא נכון. תוכיח שהוא לא נכון. כי אם לא אתה טיפש. הרי כל הרעיון זה שתבין ששניהם נכונים. אז אם אתה בטוח שזה נכון, זה לא שאתה בטוח טיפש. פה כתבת לנסות להוכיח, לא כתבת להוכיח. בסדר. אתה צודק. אתה צודק, זה לא עד ל... לפעמים זה עד לדקויות של הדקויות, ולפעמים זה עד ה... לפעמים זה עד העמקות של העמקות, ולפעמים זה רק... לפעמים זה הקו החשימה. אחר כך, ואחר כך, מנסה להוכיח שהוא כן נכון. דרך אגב, אתה לא יכול להוכיח שהוא לא נכון, אתה יכול רק לנסות. כאילו, אתה... כי הוא לא רק לא נכון. אבל מבחינתך, תוכיח שהוא לא נכון, ואחר כך תנסה להוכיח שהוא כן נכון. אם הבנת אותו, אז הוא נכון. אם הבנת את זה. הרעיון הוא מה זה אומר בפשיטות. לקחת טקסט, קראת, אוקיי? לקחת טקסט, קראת. עכשיו משימה. קודם כל תקראי לקרוא. אחר כך תקראי להבין. אחר כך תקראי, ועכשיו אחרי שהבנת, תנסי להוכיח למה מה שכתוב פה לא נכון. כי אם את חושבת שזה נכון, את נאחזת. את מצומצמת, את בחוויה שזה נכון. את מצומצמת במחשבה שלך. אם מישהו יגיד לך שזה לא נכון, את תלחצי. מה פתאום? אמר לי שזה לא נכון, אני בטוחה שזה נכון. אני מפחדת לחשוב שזה לא נכון. לא, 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 גם הלא נכון הוא בסדר. אבל תוכיח שזה לא נכון. ועכשיו אחרי שהצלחת להוכיח שזה לא נכון, אתה אומר, וואלה, איך גיליתי? בהתחלה חשבתי שזה נכון, עכשיו הצלחתי להוכיח שזה לא נכון. עכשיו תוכיח שזה כן נכון. שוב, חזרה ואני. כן. יהיה יותר ממה שהוכחתי קודם. עד שלא יהיה הבדל, עד שהדברים יאבדו את המשמעות שלהם. עד שלא נסתה, עד שלא תבין את מה שכתוב פה. אוקיי. לדוגמה, יש פה שולחן? תוכיח שיש. הוכחת שיש. עכשיו תוכיח שאין. הוכחת שאין. עכשיו תוכיח שיש. תוכיח שאין. עד מתי? עד שלא תבין מה ההבדל בין יש לאין. מה זה? הגעת לסוף. אפשר להוכיח שם. אפשר להוכיח, תבדקי מה זה שולחן ותגלי שאין. לא בא להוכיח שאין. שאין משמעות דברים, עד שתרגיש שאין משמעות בו לדבר. עד שלא תבין את השאלה, עד שלא תהיה שאלה. כל זמן שיש שאלה האם זה נכון או לא נכון, תמשיך לשאול. עד שלא תהיה שאלה. בסדר. מה כתוב? ואחר כך... רגע, אולי, האם זה נכון?